בעזרת השם יתברך, אחים ואחיות יקרים, אחד הדברים החשובים והגדולים ביותר בשמיים לפני כיסא הכבוד, זה אוהב שלום ורודף שלום. אדם צריך לעשות הכל שלא יהיה קפדות, שלא יהיה מחלוקות, שלא יהיה שנאה, שלא יהיה תחרות, שלא יהיה קנאה, שלא יהיה לשון הרע, שלא יהיה חילול השם. כי המחלוקת מביאה את כל הרע שבעולם, רחמנא ליצלן. ולכן כל אדם ירא שמיים צריך לברוח מזה, כבורח מהמוות, כמו מי שרץ לבקש חיים נצחיים, כמו שאומר הנפש החיים עליו השלום, שאילו ידעו מעלת השלום והאהבה והאחווה, שלום ורעות, היו מבקשים את זה כמו מי שמבקש חיים, כל מי שרוצה לחיות, ישתבח שמו בורא עולם. ולכן כל אדם יברח ממחלוקות, כי מחלוקת זה חלק מוות, זה סם המוות, זה הנחש, רחמנא ליצלן. ומי שרוצה ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, קבל על עצמו בלב הנפש, להוציא שנאה מהלב, קנאה מהלב, להיות אוהב שלום, רודף שלום, לעשות הכל שיהיה שלום, מבית ומחוץ, בעזרת השם יתברך. ומי שיש לו שלום בין הבריות, וכל מי שאהוב על הבריות, סימן טוב לו שהוא אהוב על השמיים. וזה ישועה גדולה בעזרת השם, להיוושע לרפואת הנפש ורפואת הגוף, שאדם ינצל ממחלות, מאסונות, מכל חולי הנפש, מחרדות, מפחדים, מבעלה, מכל שטן, מכל נחש, מכל הקרב. כי הרבה פעמים אדם הולך בחושך, רחמנא ליצלן, שטן מסמל לו את העיניים, לא עלינו לא עליכם, והוא רץ למחלוקות, רץ ללשון הרע. זה כבר סימן רע לאדם. עצם העובדה שאדם רודף שלום ואוהב שלום, סימן טוב לו, שהוא בקדושה. אבל אם אדם הולך בכיוון של רוע, בכיוון של חס ושלום לשון הרע, ומחלוקות, והלבנת פנים, וחילול השם, אז ודאי שהוא מצד הסטרא אחרא, ודאי שהוא נמצא במקום לא טוב, ודאי שאין לקדוש ברוך הוא נחת רוח ממנו, ודאי שהקדוש ברוך הוא כועס עליו, רחמנא ליצלן. אז לא לחכות לאסונות, לא לחכות לצרות, רחמנא ליצלן. לאהוב שלום, לרדוף שלום, ללחוץ יד, להגיד טעיתי, להגיד סליחה, בעזרת השם יתברך. ואם יש דברים עם אנשים, כל מיני קרובים, שלפעמים צריך לדעת להתרחק, לפעמים צריך, אין מה לעשות. צריך להתרחק, כי אי אפשר, חס ושלום, אדם מביא על עצמו דינים קשים מאוד, רחמנא ליצלן. אז שיתרחק בצורה יפה. לא צריך להתרחק במחלוקות, בלשון הרע, בקללות, בניבול פה, בחילול השם. לא, אין בזה שום עניין, זה רק האדם יוריד את עצמו עוד למטה, רחמנא ליצלן. והוא מוסיף על עצמו דינים קשים, רחמנא ליצלן. לכן אדם ילך בדרך הטהרה, בענווה, במחילה, בסליחה, בכפרה, במוחל וסולח, לכבוד בורא עולם, לכבוד השם יתברך. שיהיה אדם אוהב שלום, רודף שלום, וייזהר מאוד מלשון הרע החמורה, שעוקרת את הנשמה מכל העולמות, רחמנא ליצלן, השם יצילנו. שייזהר מלשון הרע, כמו שאומר הזוהר, מן יתבל ישנה בישה, לית לחולקה לעלמא דעתה. מי שיש בו לשון הרע, אין לו חלק לעולם הבא. מן דאית במחלוקת, רחמנא ליצלן, יש בו מריבה, מחלוקת, אין לו חלק לעולם הבא. הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. לכן שיהיה אדם אוהב שלום ורודף שלום, יהיה לו טוב על הלב, יהיה בריא, יהיה שמח, יהיה שש ושמח כל הימים. תמיד ירדוף שלום, יאהב שלום, יעשה טוב. אין מה לעשות, לפעמים הקדוש ברוך הוא עילת העילות, סיבת הסיבות, לא נבין ולא נדע. אבל לפעמים צריך לדעת להתרחק, צריך לדעת לוותר, צריך לדעת לעזוב, שם יעזור. ובכך להינצל מאוד מחלוקות, מאוד לשון הרע, מאוד הלבנת פנים, מאוד חילול השם. כך אדם יברח ויציל את הנשמה שלו. השם יהיה בעזרנו, שנזכה לאהוב שלום, לרדוף שלום, לאהוב את הבריות, לעשות דברים טובים. תמיד, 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 רק טוב לעם ישראל, רק טוב, בעזרת השם. לברוח מהסטרא אחרא, להידבק בקדושה. השם יהיה בעזרנו, אמן. אוהבים אתכם, השם יברך את כולנו לתורה ויראת שמיים, אמן.